שלום דני בן יצחק כאן מאתר benigoren.tv, אנחנו נמצאים פה יחד עם מקסים ופותרים את בגרות במתמטיקה חורף תשע"ד שאלון 805 שנערכה ממש שבוע שעבר מקסים. אז בואו נראה, שאלה 2, נתונה פירמידה ישרה SABCD שבסיסה ריבוע וגובה SO. המילה ישרה מקסימה שאתה צריך לדעת זה שכל המקצועות הצדדיים האלה הם שווים, ואני רואה שאולי, לא יודע אם היה מופיע פה במקור S או שאני מחקתי, בכל מקרה כאן אמור להיות S, הגובה זה SO, וכל אחד מהמקצועות SA, SB, SC ו-SD הם שווים, שזה ישר, בסדר? הגובה הוא מאונח לבסיס, זה אומר שפה תמיד יהיה לך זווית ישרה, בסדר? הנקודה E היא אמצע הצלע BC, אוקיי? אז זה שווה לזה. והזווית S בין SE לבסיס הפירמידה היא 75. פה קצת תלמידים מתחילים להסתבך. אני אראה לך. SE. רגע, אני אנסה לעשות את זה קצת יותר ישר. אתה רואה זה SE? לבסיס, אתה מותח את זה ל-O, והם אומרים לך שהזווית הזו, 75 מעלות. בסדר? זה הכוונה. מאוד חשוב שתכיר את זה. פה הם אמרו לך את הדבר הזה. גם אם היו אומרים לך שהזווית בין הפאה לבסיס היא כזו, אז היית צריך להוריד פה גובה, להוריד גובה לפירמידה גם, ואז למתוח. שים לב, גובה לפאה, גובה לפירמידה, למתוח את זה, והכוונה לזווית הזו. זה אותה זווית. הבא באמצעות A קטן, אומרים לי שאורך צלע הבסיס זה A קטן. הבא באמצעות A קטן את האורך של SE. SE זה הגובה של הפאה הצדדית. אז מה שאני אומר קודם כל, ואני רוצה שאתה תתחיל להתרגל למושגים האלה, סתכל קודם כל, אני מתח את האלכסון הזה. אתה זוכר מושג שנקרא קטע אמצעים בשאלון 804? הנימוק הוא ש-OE הוא קטע אמצעים. כי הוא מחבר בין אמצעים שני צלעות במשולש BCD, נכון? זה הנימוק הנכון, בוא נאמר. כי תלמידים רושמים שזה שווה לחצי A ולא מבינים למה. אז קודם כל בוא נכתוב. א', תחילה, נשים לב ש-OE הוא קטע אמצעים, במשולש BCD, ולכן שווה למחצית הצלע השלישית. כלומר, OE שווה לחצי CD ששווה לחצי A. בסדר עד כאן? שמה שאני ממליץ לך ברגע שהדברים מסתבכו מעבר למשולש כזה ברור, מה שכדאי לך לעשות זה להוציא את המשולשים החוצה לדו-ממד. נניח SOE, היינו מציירים פה את SOE. נניח זה יהיה אדום. S, O ו-E. ואז אתה תראה את זה הרבה יותר ברור. בסדר? הפכנו מתלת ממד לדו ממד, אנחנו יודעים שהזווית הזאת היא 75 מעלות. ואנחנו יודעים שזה חצי A. עכשיו הם אומרים לך למצוא את האורך של SE. אז אנחנו עובדים עכשיו באופן סטנדרטי, עומדים על קודקוד הזווית, לא צריך סינוסים. אתה עומד על קודקוד הזווית ואתה שואל מה נתון לי, אתה אומר ליד, מה אני מחפש? מחפש את היתר. ליד ויתר אתה זוכר איזה פונקציה זו? ליד ויתר זה טנגנס. לא. ליד ויתר זה קוסינוס. קוסינוס, בדיוק. אז קוסינוס 75 מעלות שווה ל. הליד צריך להיות למעלה, זה חצי A, והיתר צריך להיות למטה, זה SE. שבמצב הזה, אם אתה זוכר, מחליפים אותם פשוט. רושמים ש-SE שווה לחצי A, חלקי קוסינוס 75, תוודא קודם כל שהמחשבון שלך מכוון לדגריז ולא לרדיאנים, ואז אתה לוחץ במחשבון חצי חלקי קוסינוס 75,
שנייה ניקח גם מחשבה. אז בואו נראה חצי, רשמתי ככה, חלקי, קוסינוס 75, במחשבון הזה לוחצים את זה ככה, שווה. יצא לך גם 1.9318. אוקיי, אז 1.932 אחרי עיגול. נכתוב את זה ככה, SE שווה ל-1.932, לא לשכוח את ה-E קטן, בסדר? ואם נתנו לנו יחידות, לא כתבו לנו סנטימטרים, בסדר? אז נכתוב יחידות אורך בכל מקרה, בסדר? מובן החלק הזה? לא יותר מדי קשה, לא צריך ללמוד כאן משהו חדש. זה היה סעיף אחד. הבא באמצעות A, את שטח המעטפת של הפירמידה SABCD. Okay. מעטפת זה כל מה שמסביב, בלי הבסיס, בסדר? אז אני אומר, בעצם יש לי כאן ארבעה משולשים חופפים. אני אחשב את אחד מהם ואכפיל בארבע, נכון? אז אני אומר קודם כל לבוחן, שטח מעטפת, יהיה שווה לארבע פעמים שטח משולש שהוא בעצם הפאה SBC. עכשיו איך אני אחשב את שטח SBC? תראה לי אותו רגע. תכף, 4 כפול. שים לב שהלמטה הוא ריבוע, בסיסה ריבוע. אז אני יודע שגם זה A. איך מחשבים שטח של משולש? גובה כפול בסיס חלקי 2. נכון, צלע כפול גובה חלקי 2, אז אני אעשה. A כפול, מה שגילינו קודם. חלקי 2. אז תלחץ 4 כפול 1.932. חכה את זה. 4 כפול 1.932 ואז חלקי 2. 3.864. יחידות שטח. בסדר עד כאן? כן. הלאה. הנקודה F נמצאת על הגובה SO. אוקיי, הנה אני רואה שזה גם מסומן. כך ש-FO שווה לשליש SO. בפירמידה הישרה, FABCD, זה אומר שכאילו היינו צריכים לתוח את זה ולקבל עוד פירמידה. ננסה לסמן את זה אולי בצהוב, אני אגדיל קצת תטוש, תעת. רגע. הבנת כאילו מה הולך? עוד פירמידה. קח צבעים אחרים. נניח ירוק אולי. כדי שיראו את הצהוב מאחורה, שתבין על מה מדובר. זו הפירמידה השנייה, משהו כאן למטה. ואולי אני אעבור פה על הזה, שתראו שגם פה יש איזה צלע. מקצוע. טוב, חשב את הזווית בין מקצוע הצדדי לבסיס. תגלי מה זה מקצוע? מקצוע הצדדי זה כל אחד מאלה בצד, בסדר? זה סוג של צלע, רק בתלת ממד. אז קודם כל אנחנו נצטרך לגלות את FO, נכון? זה שליש מ-SO, גם את SO אין לנו עדיין. ובעצם הם רוצים זווית נניח כמו זו או שזו, שאם אתה תמתח כאן קצת קשה לראות, אז עדיף לחשב אחת מאלה. זה לא כל הזווית הזאת, FBC? לא, זווית בין מקצוע צדדי, זה נניח מקצוע צדדי FB, לבסיס, אז תקל איך הולכים. אתה הולך על המקצוע הצדדי, מוריד גובה לבסיס, מותח להתחלה, הזווית הזאת זה זווית ישרה. אז אנחנו מחפשים את הזווית הזאת בין המקצוע הצדדי לבסיס. עכשיו יש לנו כמה בעיות. אחד, אני צריך למצוא בעצם, נניח את BO ואת FO, ואז נעשה טנגנס. אוקיי. אז למצוא את FO, אני צריך למצוא קודם את SO. SO אני יכול למצוא מפה כבר, נכון? אז אני אכתוב,
רגע. אקטין תעת. סעיף 3. תחילה נמצא את SO. נכון? עכשיו אני רואה מהמשולש הקודם שעם טנגנס פשוט אני יכול למצוא את... אז אני רושם לבוחן, נסתכל על המשולש SOE, אנחנו עושים טנגנס פשוט של 75 מעלות, וזה יהיה שווה ל-SO חלקי חצי A. ואז אנחנו כופלים במכנה. אופ, רשמתי 1 חלקי A בטעות. אז יוצא לי חצי טנגנס 75 כפול A שווה ל-SO. מה יצא? SO שווה ל-1.866. בואו נראה את זה גם במחשבון. 0.5 כפול טנגנס 75. נכון? אוקיי, okay. A. A, לא לשכוח, ברור. אז מעולה, מצאת את SO, ומכאן אני יכול לקבל את, S, את OF, נכון? Okay. OF הם אמרו לנו שזה שליש מזה. נצא 0.622, נכון? כן. Okay. אוקיי, אז דבר ראשון מצאנו את OF. בסדר? זו תשובה חשובה בינתיים. הלאה, עכשיו אמרנו, אנחנו נצטרך למצוא איכשהו את, נניח, BO. לפי דעתי, למצוא את BF זה יהיה משימה הרבה יותר קשה. אז איך אנחנו נמצא את BO, מקסים? יש לך תוכנית? פיתגורס, כן. פיתגורס אפשר קודם כל למצוא את BD בקלות, ואז לחלק בשתיים. נכון? אז במשולש BCD בעזרת פיתגורס, נכתוב, בעזרת פיתגורס, פיתגורס במשולש BCD נמצא את אלכסון הבסיס. אז אלכסון הבסיס זה BD. אז אני רושם BD בריבוע שווה ל-A בריבוע ועוד A בריבוע, שזה 2A בריבוע. ואז כשנלחץ על שורש, אין צורך כמובן לחשב את השורש, אנחנו נרשום ש-BD שווה לשורש 2 כפול A. מסכים איתי? כן. אז הנה, אופ, רגע, זה בתחלת אני רוצה. זהו, עכשיו אנחנו נוכל לחשב את הזווית. אה, לא מצאנו עדיין את BO, אל תשכח. רגע, אז אולי נחזור אחורה. מכאן נובע ש-BO שווה לזה חלקי 2, אז יהיה שורש 2 חלקי 2, אפילו אם תחשב את זה במחשבון, זה יצא 0.707 או משהו כזה, תבדוק. זה תשובה יותר רלוונטית. זהו, עכשיו אנחנו יכולים לחשב בקלות את הזווית. ממשולש BOF. בסדר? אני אומר לבוחן, תסתכל איתי על BOF. לבסוף, נחשב את הזווית המבוקשת. אז אני אומר לבוחן, תסתכל איתי על משולש BOF. אני עושה עכשיו טנגנס של זווית. שמתי טנגנס קודם עם TAN, אז אני אכתוב TAN. של זווית. זה יהיה FBO נראה לי, נכון? מבחינת הסדר ההגיוני של הקודקודים, אתה רואה FBO. טנגנס של זווית FBO שווה למול שלי, שזה בעצם BO, 0.707A, חלקי על יד שלי, שזה 0.622A. אז קודם כל כמובן A ו-A נופל, את
אתה מחשב את היחס ושיפט טנגנס. שיפט טנגנס שזה כאילו? תחשב קודם כל את היחס. אז 0.707 חלקי 0.622 שווה, ואז שיפט וטנגנס. תבדוק אם יצא לך ככה. 48.659. כן. 95 מתעגל למעלה, אז אני אכתוב 66. מובן? כן. מעולה, הלאה. אז כמו תמיד אני מזמין אתכם להמשיך לצפות איתנו באתר benigore.tv ולהמשיך לראות איתנו בגרויות. מי שעדיין לא הציץ, הנה ניתן לו הצצה נוספת. בתוך האתר בשאלון 805 במבחנים אתם יכולים לראות כמה דוגמיות מהמבחני מתכונת שאני פותר מאתר, מהספרים של benigore. ואם אתם רוצים לראות בגרויות, כל מה שיש על הוי אתם יכולים לצפות עליו, ומי שרוצה להמשיך ללמוד יחד איתי, מוזמן להירשם למנוי כלשהו. אז להתראות. טוב, שמנו לב עכשיו שבטעות רשמתי כאן הפוך. אני לא חישבתי את FBO. עשיתי BFO בטעות, כן? אז אולי כאן אני אתקן את זה. שנייה, נחזור מהר אחורה. מקסים, תהיה ערני. משולש במקום אחר. לא, זה אותו משולש, רק עשיתי הפוך. BFO. רגע, שנייה, את זה מחקתי בטעות. FBO זה מה שצריך, אבל רשמתי הפוך. המול שלי זה FO. FO זה 0.622. חלקי 0.707. בסדר? כן. עכשיו, זה ייראה יותר הגיוני. אתה רואה טוב שעושים בדיקה תמיד? זווית FBO. עברנו במקרה עכשיו על התרגיל וראינו שחישבנו את הזווית הלא נכונה. כמה יצא מקסים? 41.34. בסדר? כן. אז לצופים אני מצטער על הטעות הקטנה. עכשיו זה נראה יותר הגיוני. אוקיי, לשים לב שאת כל השאר ענינו נכון. הפעם כן, FBO חישבנו מול, חלקי ליד, צלע, שטח, את היחסים וזווית. עכשיו נראה הגיוני.